כותב הרמב״ם בסוף מסכת ברכות במשניות. זה לשון הרמב״ם. יקר בעיניי ללמד, עיקר מעיקרי הדת. האמונה היא יותר מכל דבר אחר. האמונה היא יותר מכל אשר אלמדנו. כותב הרמב״ם על המשניות, סוף מסכת ברכות, האדם צריך לדעת. העיקר הגדול ביותר שאדם צריך ללמוד ולעמול בו ולהשקיע בו, לוי, מה זה? ביטחון, אמונה, יותר מהכל. רותם, מי כותב את זה? רותם, מי כותב את זה? הרמב״ם, הנשר הגדול, היה בקי עצום בצורה שאין כדוגמתה. כל התורה כולה הייתה מונחת בכף ידו. תראה את ספריו, משנה תורה לרמב״ם, פירוש הרמב״ם למשניות, מורה נבוכים. אומר הרמב״ם ששלט בכל מחמני התורה מתחילה ועד סוף. מור, כותב מפורש, העיקר, עיקר מעיקרי הדת, זוהי מידת האמונה, יותר מכל שאר לימודים האחרים שיש. ומזכיר לי את הגאון מווילנה, שכתב גם בתחילת משלי, גם הזוהר הקדוש. היי, כמה זה כואב הלב, יש באדם תורה, מצוות, חסד, זכויות אדירות לאין ארוך, אבל אין לו את האמונה והביטחון. סליחה שאני אומר, אבל הם אומרים את זה מפורש. העיקר חסר מן הספר. עיקר העיקרים ויסוד היסודות של התורה זה הביטחון והאמונה. לולא זה. זה חסר מאוד גדול. זה היסוד הגדול ביותר שיש באדם. עיקר, כותב הרמב״ם מפורש, עיקר העיקרים זה האמונה. אם יש את זה לאדם, קל לו לקיים את כל התורה. אבל אם אדם יש לו את האמונה והביטחון, נפלא לו לבוא וללמוד את כל שאר דברי התורה ולקיים אותם אחר כך. כי דרך האמונה, אדם הוא פשוט ממשיך הלאה ותענוג. הוא נהנה מכל מצווה שהוא מקיים אחר כך. אין למעלה מידת האמונה. ולמה? כי ברגע שהוא מאמין ובוטח את בורא עולם, אז הוא כיף לו לקיים את המצוות של השם. כי הוא יודע שהכל ממנו והכל שלו. והוא מנהיג את העולם, אני רוצה לשרת את בורא עולם. אומר הרמב״ם, עיקר מעיקרי הדת זו האמונה. יותר מכל אשר ילמדהו. החיי האדם, בהקדמה לספרו, שואל ככה, יאיר, מיכאל מותק. אומר, חיי האדם היה גאון גדול, אחד מגדולי הפוסקים במאות שנים האחרונות. אומר, כתוב, אומרת הגמרא במסכת שבת, מה שואלים את האדם בשמיים, רותם? השאלה העיקרית מה היא? נסעת ונתת באמונה? עכשיו, מה כולם מבינים? מה פירוש המילים נסעת ונתת באמונה? האם שמחרת דבר, שקנית דבר, שהיית בעולם המסחר, הסתחרת, האם זה היה באמונה או לא באמונה? נכון לוי? אומרת הגמרא בשבת, עיקר השאלות שאדם נשאל בשמיים, האם נסעת ונתת באמונה? אומר חיי האדם, התוספות במקום שואל שאלה. מה השאלה שהוא שואל? איך אתה אומר שנסעת ונתת באמונה, זה עיקר? השאלות של האדם בשמיים, הרי עיקר תחילה דינו של האדם זה על דברי תורה. אז מה השאלה העיקרית שהייתה אמורה להיות, רותם? לא האם נסעת ונתת באמונה במסחר, אלא מה? האם למדת תורה? האם השקעת בתורה? האם סיימת ללמוד גמרא, הלכה, משנה וכן הלאה? איך אומרת הגמרא שעיקר העיקרים זה האם נסעת ונתת באמונה? מה פתאום? מה זה עיקר העיקרים? התורה. הרי תחילת דינו של האדם זה על דברי תורה. כך שואל התוספות. שאלה מובנת, מורי? אבי, שאלה מובנת? לוי, שאלה מובנת? נכון רבי אברהם? תשמעו מה התירוץ, תירוץ מדהים מאוד. אומר התוספות,
במצוות, השאלה הראשונה ששאלו את האדם, אם קיימת מצוות, מה השאלה הראשונה במצוות? האם למד את התורה? האם עסקת בתורה? האם למד את התורה? כשמגיעים לשאלת המצוות בשמיים, הראשון זה התורה. אומר התוספות, אבל שמגיעים, מביא את זה החיי האדם, אבל שמתחילים בכלל את הדין בשמיים, לפני בכלל שנכנסים לקטגוריה של המצוות והחוקים והדינים והמשפטים, לפני הכל ההתחלה הבסיסית, מה היא? האם נהגת בחיים במה? באמונה. תשמעו מה כותב החיי האדם, תראו את המילים שלו. מי שמאמין, זו ההתחלה לכל דיני ודברי התורה. אומר החיי האדם, באמת שמגיעים לדין המצוות בשמיים, איתי, השאלה הראשונה זה, האם למד את התורה? אבל לפני שמגיעים בכלל לתחום המצוות, השאלה הראשונה, אדם בא מגיע לבית דין שלמעלה, הדבר הראשון שהוא נתקל בו, האם האמנת? האם נהגת באמונה עם בורא עולם? האם נהגת בביטחון עם בורא? אומר חיי אדם, המאמין, הוא לא יעשה עוול במסחר, ויהיה לו פנאי לעסוק בתורה. מה כתוב כאן? יאיר, מה כתוב כאן? אתה רוצה למצוא עובד לעסק? אתה רוצה לעשות עסקים עם איזה מישהו? איתי, אתה רוצה לקנות דברים מאיזה מישהו? אתה לא יודע! הוא נאמן, לא נאמן, אמיתי, לא אמיתי, שקרן, לא שקרן. אתה רוצה לקנות איזה רכב מאיזה מישהו. אולי הוא רמה עליי, אולי הוא שקר עליי, מי אמר שהוא צודק? מה, אני אקח סיכון? איך תדע לדעת אם הוא צודק או לא צודק? איך תדע את זה? הוא אומר, חיי אדם, אם הוא מאמין בבורא עולם, הוא בחיים לא ירמה במסחר. נכון, מאורי? אם יש בו ביטחון בהשם, הוא בחיים לא יגזול אותך. אם הוא למד והיה דבק במידת האמונה, הוא בחיים לא ירמה יהודי. המאמין לא יעשה עוול. אם הוא לא יעשה עוול, תדע שהוא חי, הכל על פי בורא עולם. הוא חי על פי הדת, הוא חי על פי התורה. אל תדע, כלום לא יקרה. תסמוך עליו, תאמין לו, תעשה איתו עסקאות. כי הדין בשמיים, הדבר הראשון, שבו מדקדקים ועליו שואלים, זה על מידת האמונה והביטחון. כי רק דרך זה אפשר להגיע ולדון אחר כך על התורה. כי בלי זה גם אין תורה. מפורש כותב את זה החיי האדם. אומר, זה היסוד של הכל, וזה הבסיס של הכל. בלי זה אין שום שייכות ליהודי מבחינה תורנית. איך אומר החיי האדם מפורש? 99% מהבעיות שהאדם חווה בחיים, אלעד מותק, 99% נובעים ממה? חוסר ביטחון, חוסר אמונה. אם אדם היה לו את האמונה והביטחון, 99% מהבעיות והקשיים היו נפטרים לו ונעלמים כלא היו. הכל היה נפטר לו. שורש כל הבעיות והיסוד הגדול, חוסר ביטחון ואמונה. אומר חיי אדם מפורש, זו הסיבה שהדבר העיקרי ביותר שדנים את האדם בשמיים זה על מה? על אמונה. אמונה. כי זה הבסיס והיסוד של הכל. וזו הסיבה שהרמב״ם כותב מפורש שהעיקר מעיקרי היהדות שבו צריך להשקיע יותר מכל לימוד אחר זה האמונה והביטחון. ובלי זה היהודי חסר לו הרבה מאוד. נזכה בעזרת השם להשקיע במידת האמונה והביטחון, ועל ידי כך לקיים את כל דברי התורה הבאים לאחר מכן, וכן יהי רצון ונאמר אמן.